בוקר טוב, אח שלי, בוקר טוב. מה קורה? איזה יופי. וואו. תורף. לכבוד שבת, אה? וואלה, אחי, אתה נראה לי יודע מה זה. מה זה הקבר הזה? יחיהו משהו. כן? איזה יופי, בוא נראה, לא ידעתי. יפה. מתתיהו בן יוחנן, כן. שבת שלום. שבת שלום, אח שלי. יאללה, תן לו עוד דקה. מטורף, באמת מטורף. מטורף, אה? וואו, וואו. איזה מקום. תשמע, את זה אני לא מכיר, פעם ראשונה פה. לא, אמרתי שאתם הולכים להגיע, מקום אחי. לנבר. חבר'ה, לא צריכים בנזין, תאמינו לי. לא טסטים, לא שמסטים, לא כלום. ואני אומר אחד שיש לי בבית גם בנזין. צריך לעשות טסט, אין לי כבר חודשיים כוח לעשות עליו טסט, כי אין לי כוח לנסוע עליו.
אין מה לעשות. החשמל הוא יותר מדליק, בוא נגיד כך. יותר מספק רגשות. ועם הטווחים של היום, של סוללות, כבר לא צריך בנזין. קטלני, בוא נה. הגענו. איזה יופי. אמרתי את אחד המקומות היפים שראיתי. אתה לא מאמין שיש דבר כזה פה. וואו. איזה יופי, אחי. הופתעתי, דימה. וואו. מגניב. יצא לך להיות פה? לא, פה לא הייתי. לא הייתי פה, 100%. כי הייתי זוכר את זה. אי אפשר לפספס דבר. כן. טיפה הגזמתי. איזה יופי, איזה יופי חבר'ה.